היי לכולם, תודה רבה שחזרתם לצפות בעוד סרטון בערוץ שלי. אז בסרטון של היום אני הולכת לנסות מוצר מדליק בטירוף שנתקלתי בו גם ביוטיוב, אני לא זוכרת כבר אצל מי, אבל ראיתי מלא סרטונים כאלה האמת, והחלטתי שאני מחפשת את זה באי-ביי ומזמינה לעצמי. זה עלה כאילו כלום, אולי $2, $3, לא זוכרת. כמובן שאני אשאר לכם לינק בתיבת המידע. מדובר באייליינר לדים, כן, זה פשוט לד על העין, אנחנו נדביק את זה כמו ריסים, אני אדביק את זה כמו ריסים, אני מקווה שאני אצליח, עם דבק ריסים, וזה, יש לזה נורות וכל מיני מצבים כאלה מגניבים, וזה אמור לדלוק. בקיצור, זה סופר מגניב לפסטיבלים ולפורים, ולכן, כל מיני הופעות ודברים כאלה, אני חושב שזה סופר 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 מגניב, אז כן, אני ממש מתרגשת לנסות את זה ביחד איתכן. אני הזמנתי נראה לי בגוון ורוד או סגול, לא זוכרת כבר, אבל בואו נזרום על זה. אז ככה החבילה מגיעה, יש כאן בעצם שני כאלה, שני פסים נפרדים, שמחברים אותם לחשמל, לצורך העניין לבטריה, כן, ואז את העניין הזה מחברים עם סיכה מאחורה. בקיצור, בואו נתחיל לעשות את זה ביחד, אני לא כל כך יודעת איך אני הולך לעשות את זה, אני אזרום על זה ביחד איתכן מול המצלמה, ככה שאתן גם תנסו להבין מה אני עושה. בקיצור, בואו נתחיל. אוקיי, אז בשלב הראשון חיברתי את שני המוליכים, חשמל, מה שזה לא יהיה, את שני החיבורים, אל החיבור הראשי. כאן עכשיו אני מכניסה את הסיכה שאני אמורה לחבר אל הראש שלי, ואני אמשוך את הפלסטיק הזה, יש פה איזשהו פלסטיק ש... אמורים למשוך, אוקיי, ואז עכשיו אני יכולה בעצם להפעיל את זה, וזה אמור לעבוד. זה עובד, חברים, זה עובד. רגע, אני אנסה לשים את זה ככה מול המצלמה. טוב, המצלמה כרגע לא קולטת באור, אבל עוד מעט אני אסגור את האור, ואתם תראו את זה, זה עובד. נתחיל בזה שאני הולכת לשים דבק של ריסים מאחורי כל פס כאן מאחורה. כמו ריסים אני אתן לזה 30 שניות להתייבש לדבק. בינתיים, שימו לב ששמתם את זה בצדדים הנכונים של כל עין, כשאתן מחברות את הקבלים האלה. בינתיים אני הולכת לשים את הסיכה מאחורי הראש שלי. וככה זה יושב על הראש, אני מקווה שאתן מצליחות לראות שאמורים להגיע מכאן, ובשלב הזה אני אקח מראה כדי לראות מה אני עושה. אני על זה, אני על זה, ואני אנסה להדביק את הפס הזה על העין שלי. אוקיי, הצלחתי להדביק אחד קצת עקום, אבל הצלחתי, אני לא רוצה להוריד אותו כי אני עם ריסים, ברגע שאני אוריד אותו, לדעתי הוא יתלוש לי גם את הריסים מהמקום, ולא בא לי. כן, בואו נמשיך לצד השני. אוקיי, סוג של הצלחתי גם את השני, זה קצת דוחף לי את הריס פנימה, אבל כן, אני אנסה לסדר את זה. טוב, אי אפשר לסדר את זה אם אני מסדרת את זה עכשיו, הריסים שלי נהרסות. בכל מקרה, שמים את החוטים האלה מאחורי האוזן. אמורים להיות עם שיער פזור, לא כמו שאני עכשיו עם שיער אסוף, ואז אמורים להטמיע באמת את החוטים בתוך השיער ולא יראו את זה. עם עלי העיניים שלי נראות מוזר מדי כרגע. טוב, אני חושבת שזה הזמן לכבות את האור ולראות את הלדים האלה בפעולה. המלצה שלי, אל תדביקו אותם כשיש לכם ריסים על העיניים. לא כדאי, תראו. איך זה יצא על הפנים, על הפרצוף. ואם אני עכשיו תולשת את זה, אז הריסים שלי נתלשות גם. בכל מקרה, בואו נכבה את האור ונראה מה רואים. אומייגאד, זה כזה קוליסטיטי בליסטיטי. תראו, רואים. רגע, בואו נשנה לזה מצב, יש כאן כפתור. יואו. יואו, איזה מגניב. רגע. איי, איי, איי. יואו, איזה מגניב. וואי, תראו, וואי זה אדיר. טוב, שמושה שיש איזה מיליון מצבים.
במציאות עוד יותר רואים את זה, זה בצבע סגול צי דרך אגב, במציאות ממש ממש רואים את זה, זה חזק ממש, המצלמה תופסת מה שהיא מצליחה לתפוס, בקיצור, חזק, גאוני, ואיך לא חשבו על זה עד היום. טוב, אז אני אנסה לדבר אליכן בצורה נורמלית, כרגע פחות רואים כמובן מה שזה עושה, בכל מקרה אני חושב שזה מדליק בטירוף, זה עולה כולה כמה דולרים, אז שווה, שווה, שווה לנסות, המלצה שלי כמו שאתם רואות, לא להדביק את זה כשאתם שמות ריסים, או לעשות את זה הפוך, או לנסות דרך שזה באמת לא יצא כמו שיצא אצלי, לא מומלץ להדביק את זה מעל ריסים להדבקה. זה לא הדבר הכי נוח בעולם, זה קצת מציק, אבל לתור אחת שרגילה לריסים להדבקה, זה גם לא כזה נורא, מה שיותר מציק זה הפסים האלה, ובאמת מומלץ ללכת עם שיער פזור, כדי שכמה שיותר לתשטש את כל הדבר הזה. ולא חשבו בטור שיש לכם איזה שבב במוח, או איזה משהו מוזר, באמת כמה שיותר להסתיר את הדבר הזה. אבל זה סופר מגניב לפורים, לאיזה פסטיבל, או לא יודעת, לאיזה הופעה, לאיזה אירוע שאתם הולכים אליו, לא יודעת, תתפרעו עם זה, אבל אני חושב שזה ממש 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 מגניב. אחד הדברים המגניבים שיצא לי לנסות בערוץ לפי דעתי, ובגלל זה הזמנתי את זה רציני לנסות, הייתי בטוחה שזה יהיה פייל רציני, אבל זה לא יצא כזה פייל רציני, חוץ מהעין הזאת, זה יצא חמוד, זה יצא לא רע בכלל. וזהו, אם אהבת סרטון, כמו תמיד, אם הפתעתי אתכן עם סרטון חדש, אז תפרגנו בלייק ואל תשכחו להירשם לערוץ בכפתור הסאבסקרייב האדום שנמצא ממש כאן למטה ולחוץ על הפעמון. יש לקבל תראה בכל פעם שסרטון חדש עולה לערוץ. אני מזמין אתכן לעקוב אחרי האינסטגרם החדש של המותג החדש שלי, קרן הרן ביוטי, כל התכונים, כל שצריכות לדעת, ראשונות, יחכה לכן שם, לינק בתיבת המידע. המון תודה שצפיתן, ואנחנו נתראה בסרטון המוזר הבא. כן, תודה שצפיתן. ביי!